שלום לכולם, ברוכים הבאים, שרשרת גברים, בערוץ הפודקאסטים סיפור 555. אז היום יש לי הכבוד לארח איש שאני מאוד מעריך הרבה שנים, שתכף נספר ונספר איך הכרנו. אז אילן שרון, יושב ראש עמותת דרך גבר, עמותה שמטפחת גבריות בריאה בארץ. ברוך הבא אילן, כיף לארח אותך. איזה כיף להיות פה. כן. ואז אולי תספר לנו קצת בכלל, קודם כל מי אתה, ואיך הגעת לעולם הזה של התפתחות אישית והתפתחות של גברים. אז זה ממש סיפור ארוך, אבל אם נקצר את זה, אז אני, כמו שרואים, אני קודם כל גבר. אה, אני בן אדם נורא שאוהב לתת, אוהב לאהוב. יש לי בת זוג כבר 9 שנים, אביטל, ואני גם נשוי ופרוד מנירית. יש לנו 3 בנים מדהימים. ואני היום, אחרי שפרשתי מהעסק המדהים שלי, אחרי 40 שנה, אני היום כל כולי בעניין של גבריות מטיבה. כאילו זה מדליק אותי הקטע הזה, ובעיקר לאחרונה גם החיבור הזה עם הלוחמים. אבל זה אולי נדבר על זה אחר כך. כן, אני כל פעם שאני פוגש אותך ואנחנו מדברים על שיבה ועל הפסטיבלים ועל האירועים, אתה מתרגש כמו ילד, וזה מרגש את כל מי שפוגש אותך, וזה כיף לראות מישהו שנמצא במקום שהוא גם תרומה, כי את כל זה מתנדבים, גם אני חלק מהארגון הזה, מדרך גבר, אנחנו כולנו בהתנדבות, וכיף לראות אותך מקדיש המון המון שעות לעזרה, לתמיכה, וגם על הנושא של הלוחמים שתכף נדבר עליהם, ואתה גם נהנה מזה, שזה מדהים. אז קודם כל, בוא נתחיל, למה צריך בכלל עמותה שמתעסקת בגבריות, ומה הם בעצם לדעתך האתגרים של גברים היום בחיים, במדינה שלנו? וואו, מה יש עלינו על הכתפיים, על גברים? מי שאנחנו באמת קטנים, אנחנו מכוונים אותנו לזה שהפרנסה היא עלינו. הסללה. אומרים לך שאתה קטן עוד, שאתה צריך להיות אמיץ וחזק, ולשמור ולהגן. אני זוכר את עצמי בגיל ממש פספוס, ואחותי גדולה ממני ב4 שנים, ואני כאילו מגן עליה. מגיל ממש ממש קטן, כל העולם, ככה אני בכל אופן מרגיש, זה נמצא על הכתפיים שלנו, על הכתפיים של הגברים, ואתה מגיל נורא נורא קטן כבר אומרים לך, אסור לך לבכות, ואתה צריך להיות חזק וגיבור. והגברים בוכים בלילה רק. לגמרי, לגמרי. אני מרשה לעצמי גם לבכות, איך אומרים, בפרהסיה. אני חושב לקח הרבה זמן, אני היום עברתי כבר את גיל 70, ולקח הרבה זמן עד שהרשיתי לעצמי באמת לבכות חופשי. מתי בכית פעם אחרונה? בוא רגע נפתח את זה, אם כבר העלית את זה. אז אני בכיתי אתמול, אחרי צהריים, ראיתי איזו סדרה על אבא עם בן שהוא רצח, והאבא פשוט חסר אונים, והוא התייפח שם על המיטה, ולא יכולתי לא להצטרף. כל כך הזדהיתי איתו, בגלל שזה באמת אחד האתגרים הכי גדולים היום, שאתה בתור אבא, איך אתה יכול באמת להגן, ואיך אתה יכול באמת לשמור על הילדים האהובים שלך, שילכו בדרך הישר, ולא יהיו כל כך בעניין של הרשתות וכל הדברים האלה, שזה פשוט בעיניי אסון. ואיך אתה יכול היום באמת בתור אבא, בתור גבר, להיות באמת דוגמה ש... ש... שהבן שלך ילך בעקבותיך ובדרך הישר. אז
בי זה כל כך נגע והתפרקתי ביחד עם האבא. וואי, אז אני שומע שאתה גבר שמחובר ללב, אני גם מכיר אותך באופן אישי, ויש אנשים שלא מתחברים לזה, יש אנשים שהם עדיין חושבים שזה אולי קצת נשי מדי, העולם של הרגשות, ואנחנו הדברים צריכים להיות חזקים, ושהכל יהיה על הכתפיים שלנו. איך אתה עם זה? איך אתה רואה את ההתפתחות שלנו כגברים בשנים האחרונות במדינה, בכלל בעולם? אז אני חייב להיות כנה ולהגיד שאני אף פעם לא התחברתי לגבר המאצ'ו, לגבר הזה שהוא יודע הכל, והשפה שלו היא קצת, איך אומרים, צינית, וכלומר, מי שזה כאילו, זה בסדר בשבילו, אז שימשיך בדרך הזאת, אבל אני כאילו באופן אישי מאמין שאנחנו כאן באמת כדי לאהוב קודם כל את עצמנו, ולאהוב אחד את השני. ובציניות ולגלוג וכל הדברים האלה שהרבה פעמים אתה רואה ושומע, זה לא מביא, זה כן, לא אני מביא נזכר לשום מקום, ואני לא חושב עוד פעם שזאת הדרך, אבל שכל אחד באמת יבחר מה מתאים לו ומה הוא רוצה באמת להשיג בחיים שלו. כן, אני מצטרף אליך ואני אגיד שאני נזכר בהרבה גברים שחששו להגיע לאירועים של שיבה, של פסטיבלים של דרך גבר מפיקה, ובהתחלה, מה, אני אצטרך לשתף, אני אצטרך לדבר, וזה כזה מרתיע, ומה זה, זה רק גברים, אז מה זה, כולם הומואים, וכל מיני חששות כאלה, ודווקא הגברים האלה שהם מגלים את זה, הם מגלים עולם שלם, שהם לא מפסיקים לשתף, ונהנים כל כך מהחברה הגברית האיכותית, הלא רעילה, שבאמת אין בה את הבצל, את הביקורת, את הציניות, את הלגלוג, ויש בה אחוות גברים בריאה וטובה ותומכת, שרואים אחד את השני, כי באמת הפצע שלנו, אני רואה את זה גם במעגלי גברים שאני מנחה, שאנשים חוששים להגיע, ואחר כך הם הופכים, הם אומרים, וואו, איך פספסתי את זה עד היום? איפה הייתי? אז אני רוצה רגע לשאול אותך, כאילו, על עמותת דרך גבר, שאתה יושב ראש שלה ב, בשנה האחרונה, ואני מאחל לך באמת שתהיה הרבה שנים, כי אתה באמת עושה עבודה נהדרת. אני גם הייתי בזמנו לפני הרבה שנים אחד היושב ראשים של העמותה הזאת, וקידמתי את מה שיכולתי, ואנחנו מעבירים מקל אחד לשני, ואני רוצה לשאול אותך איך היא נולדה. תזכיר לכולם, למי שלא יודע, איך היא נולדה העמותה הזאת, למה היא בעצם נולדה. אז אני קודם כל מגדיר את עצמי תמיד היושב ראש המאושר של עמותת דרך גבר, ואני מחשיב את עצמי גם די חדש. אני בסך הכל הצטרפתי לעמותה הזאת ב-2018, וגם לי היה מאוד מאוד התנגדות להגיע, הגעתי לגמרי במקרה, שחבר שלי ביקש שאני אעביר סדנה, וזה היה החיבור הראשוני שלי שהגעתי למרחב הזה. העמותה הוקמה ב-2010, ולמעשה הפסטיבלים, שזה העיקר מה שאנחנו עושים, פסטיבלים למאות גברים, שעד היום אלפי גברים היו בפסטיבלים שלנו, אז הפסטיבלים התחילו למעשה ב-2003, אז למעשה הפסטיבל שלנו הוא שנקרא עכשיו פסטיבל דרך גבר, שהקרוב יהיה ממש בתחילת ספטמבר, 4, 5, 6 בכנרת, אז הפסטיבלים האלה הם הכי ותיקים בארץ. זה 22 שנה, פעמיים בשנה, יש לנו פסטיבלים, פעם בקיץ, פעם בחורף, ואני רואה, זה אותי כל פעם מפתיע מחדש, מה שקורה והאווירה, וגם הפידבקים שאני מקבל מהאנשים שאני בכלל לא מכיר, והם מספרים לי על כל מיני חוויות, כל מיני דברים שקורים להם, שזה פשוט מחמם לי את הלב. פשוט וואו. זה כיף לראות אותך ככה בזון שלך. אתה יודע, לפעמים אני פוגש נשים, רווקות, גרושות, שאומרות לי, תכיר לי גבר, כי אני הרבה שנים בעמותה, והם יודעים שאני אברי משיבה וכזה, שיבה זה השם הקודם של הפסטיבלים שעשינו,
תכיר לי גבר שיוואי. כאילו, למה הן מבקשות את זה? מה בעצם ההבדל בין גבר שיוואי לגבר ישראלי רגיל? אני, אני עוד פעם לא חושב, עוד פעם, שכל מי שמגיע באמת לפסטיבלים שלנו וזה, הוא פשוט יוצא ממנו אור, כן? יש הרבה כן, שלא באים והם גם גברים מדהימים, אבל אין מה להגיד, שאתה נמצא בחברה שכולה ממוקדת, כל אחד ממוקד בעצמו, ופחות מצביעים אחד על השני, ואתה, בכלל הדבר הזה הוא מדהים, שיש כל כך הרבה אנשים אצלנו שהם מתנדבים, שהם רוצים לעשות כל פעם משהו אחר, כל פסטיבל הוא אחר, כל פעם אנשים מגשימים איזה חלום שלהם, איזה משהו שהם רוצים לעשות, ווואו, פעם זה פשוט בום, זה קורה כאילו. ו, וכל התהליך הזה של לבנות משהו חדש, לעשות, להגיע לאיזה מין רמה טובה כזאת של תקשורת, של סדנאות כאלה שמוציאות ממך את הדברים הטובים, אז אין מה לעשות, זה הופך אותך לבן אדם יותר טוב, יותר בכאן ועכשיו, יותר כמו שאמרת מקודם, בזון שלך. כן, ואני חייב להגיד, אחרי איזה 40 שנה שהייתי בענף הבנייה, באמת עם עסק שנחשב לטופ של הטופ, ובאמת כל מה שלמדתי וכל הדברים הביא אותי לקטע הזה, לזמן הזה שאני יכול עכשיו לפנות את הכל ולהיות מוקדש ולעשות את הכל שיהיה מין בית טוב, מין מקום טוב כזה לגברים בארץ שמגיע להם הכל. זהו. איזה כיף. אז אתה אומר בעצם שיש את תהליך ההפקה עצמו, שהוא גם בעצם תהליך מלמד, שחבורה של גברים נפגשת בהתנדבות, לעשות איזשהו תהליך של פרויקט, שגם שם מן הסתם יש חיכוכים ויש לפעמים אי הסכמות, ועושים את זה בצורה יפה, ותמיד כל פסטיבל גם מוליד משהו חדש, איזשהו קונספט חדש ומעניין, וגם מייצר חבורה חדשה שעשתה תהליך בריא, ובסופו של דבר עוד 300-400 גברים מגיעים לחוות משהו שהוא באמת גדול, שהרבה פעמים מרפא את הפצעים שלנו הגברים, הפצע של הבדידות, של השייכות, של החברה, של התחרותיות הזאת שלפעמים יש לנו בחברה של גברים. ולהיות שם באירוע כזה באמת מרפא את הילד הפנימי ואת הבוגר הפנימי, וזה כיף, כיף לי שלהיות חלק מהארגון הזה גם, וכיף לי שאתה מוביל את הארגון הזה. ובוא תספר עוד קצת על העשייה העכשווית של הארגון. אמרת שיש שני פסטיבלים, פסטיבל אחד בקיץ, פסטיבל אחד בחורף, מה ההבדל ביניהם? בקיץ זה פסטיבל יותר, איך נקרא לזה, לייט, על שפת הכנרת. אנחנו לוקחים לנו איזה חוף פרטי בשבילנו, מזכירים אותו, ויש דברים יותר כלילים, יותר קצת פעילות בתוך המים, הרבה מוזיקה, באמת הפעם מגיעים כל מיני זמרים ואומנים מהשורה הראשונה בארץ, ויהיו הרצאות גם של דוגמה של תמיר אשמן, של ברוך רז, שכל אחד בשבילי בכל אופן, אור קורן, שכל אחד הוא באיזשהו מקום מאסטר בתחום שלו. אז זה בקיץ יותר קליל, בחורף זה אירועים קצת יותר עמוקים. החורף, שהוא למעשה בגלל המלחמה אצלנו, הוא הפך לאביב, אז באביב היו לנו באמת סדנאות של ארכיטיפים, כמו הלוחם, המאהב, כן, איזה בסופש, 10 ארכיטיפים שונים, והמיוחד שהיה באביב האחרון, שזה פעם ראשונה
שהזמנו 40 לוחמים, שחלקם הגיעו ממש איך אומרים, משדה הקרב, ויכלו לקבל מין סוף שבוע כזה, שאחד מהם לא מזמן צלצל אליי ואמר לי, אילן, ביום ראשון, הייתי בכזה היי שאמרתי לעצמי, הלוואי והייתה לי איזה צנצנת כזאת שהייתי יכול לשמור את החוויה הזאת וכל פעם לפתוח את הצנצנת ולקחת איזה לגימה מכל הטוב הזה שקיבלתי בסוף שבוע. אז גם הקיץ הזה אנחנו ממש רוצים להזמין 50 לוחמים, וכמובן מדובר על חבר'ה שעשו 300-400 ימי מילואים, שלא יודע, עבורי, כאילו, אני באופן אישי, מבחינתי מגיע להם הכל. והאפשרות הזאת להזמין אותם באמת על ידי תרומות נדיבות של מי שרוצה, זה באמת מתנה ענקית שאנחנו יכולים פשוט לעשות. אז אני באמת רוצה להגיד לך שזה מרגש לראות אותך, את האכפתיות שלך, אתה לקחת לעצמך את הפרויקט הזה, ואתה עוסק בו, אפשר להגיד יום ולילה, לגייס תרומות מכל מיני חברים מהעבר שלך, ומכל מי שיכול, זה תורם רבע כרטיס וזה חצי כרטיס, כי הרבה מהלוחמים האלה, או שאין להם את האפשרות הכלכלית להגיע, או שהם לא מכירים בכלל את הדבר הזה, ולשלם אולי 1,000 שקל, שזה סכום לא גבוה עבור סופש עם אוכל ופעילויות, אבל עדיין לפעמים הרבה דברים אין להם את האפשרות הזאת, וזה לא בסדר העדיפות שלהם, וכשהם מקבלים את זה מתנה, ומגיעים, משהו בחיים שלהם משתנה. אני במקרה הייתי חלק מהמנחים באירוע של שיבה חורף האחרון, שיבה אביב, וליוויתי את הלוחמים כחלק מפודים של לוחמים, וזה היה מרגש לפגוש אותם. אנשים שעוד מערכת העצבים שלהם, לקח להם איזה יום או יומיים להירגע, מהשדה קרב ממש, שיומיים אחרי הפסטיבל היה להם מילואים והם חזרו לעזה, אבל הם חזרו עם איזושהי מודעות, עם איזושהי מתנה שהם לוקחים, עם איזושהי שמירה, ויש איזה סרטון שאחרי זה גם עשינו שהוא ממש מרגש, שמראים את התודות שהם אומרים, שכנראה הם לא היו מגיעים אם אתה ועוד רבים טובים, תורמים טובים, לא הייתם מתאמצים ומכניסים את היד לכיס ומזמינים את כולם להגיע בחינם. מגיע להם להתפתח, מגיע להם להתחזק, מגיע להם לעבוד על הזוגיות שלהם, שזה דבר שבאמת נפגע בגלל המלחמה. מגיע לדברים האלה להיות בריאים, והלוואי ותיגמר המלחמה הזאת, הארורה הזאת כבר, ונחזור לשפיות, אבל גם אחרי שהיא תיגמר אנחנו נצטרך לתמוך בהם ולעזור להם ולאפשר להם להתפתח ולאבד את החוויות האלה. אז תודה על זה, אילן, שלקחת על עצמך את זה בתור יושב ראש, וכל פעם שאתה מגייס איזה רבע כרטיס, אתה מבסוט כמו ילד שקיבל מתנה, הנה עוד לוחם יוכל להגיע וליהנות מהדבר הזה, ושיהיה לו קצת סופה של שפיות, של שקט. אז אני רוצה להודות לך על זה, וזה מרגש. מה אתה יכול לספר, נגיד, על האנשים שבאים לשיבה, אני קורא לזה עדיין שיבה, אנחנו החלפנו השנה את השם משיבה, ואני אגיד עוד מילה רגע על שיבה, איך הוא נולד. אני רוצה לפרגן למי שהקים את זה, רפיק ידידיה, למי שמכיר, הוא בחור שזמנו היה בטלוויזיה, והלך לאיזה פסטיבל של נשים, לתמוך בהם, להקים את הציליות, ואמר, רגע, למה לנו לדברים אין את המקום הזה לשבת ולדבר ולצחוק, והיו כמה חבר'ה וישבו ביחד, ואז היו שנה אחרי, בפסטיבל של אנשים שוב עשו את זה, ואז אמרו, רגע, אז אנחנו יכולים גם לבד, ואז נולד פסטיבל שיבה, ומשם זה כבר היסטוריה, ואז התחילו עם 30, והיום כבר אנחנו ב-300 ו-400, אז זה המקום לתת קרדיט לרפיק ידידיה על היוזמה הזאת, תמיד תהיה רשומה עליו. מאז אנחנו כמובן עמותה שמובילה את זה לבד, ומכסה את ההוצאות שלה על ידי הפסטיבלים, והכל בהתנדבות. אז זה, ועוד דבר שרציתי לשאול אותך, איך אנשים יכולים להגיע, גם אם הם לא לוחמים, והם אין להם את האפשרות, נגיד, לשלם את 1,000 שקל האלה, זה בול מה שרציתי לדבר על זה, בגלל שזה גם
דבר שכל כך מצא חן בעיניי, ומי שהכרתי באמת את העמותה, יש באפשרות להירשם, אתה יכול תמיד לתרום רבע כרטיס, חצי כרטיס, כרטיס שלם, איך אומרים, בנדיבות הלב, וזה נותן איזו קופה כזאת למי שקשה לו, ש... ש... שהוא יכול לקבל תמיכה בלי שהוא יודע בכלל מי נתן לו את זה. זה מדהים. דבר אחד. ודבר שני, שהתחלנו את זה גם עכשיו, שהיה לנו טיפה רווחים, ואנחנו מחזירים את הרווחים, מחזירים אותם לנרשמים שמתקשים. מלגות. מתקשרים אליי אנשים, ואם קשה להם, אז העמותה למעשה תומכת בהם שהם יוכלו להשתתף, בגלל שבשבילי אין מצב שמישהו, גבר, שרוצה לבוא לאירועים שלנו, שהוא יישאר בחוץ, בגלל שאין לו משאבים כספיים. כולם מוזמנים, כולם מוזמנים, וזה פשוט וואו. אז, וואו, זה באמת מרגש, ויש את דרך העשייה, אני אגיד על זה שיש גם דרך העשייה, שמי שרוצה להתנדב ולהיות חלק מהמטבח, ולהיות אלפר, אז הוא יכול לבוא בתשלום סמלי, אז ככה שתמיד, או לעבור דרך אילן לקבל מלגה, או להיות לוחם ולקבל כרטיס מתנה, או לבוא להיות אלפר, או לבוא ולשלם, הכרטיס עולה בערך 1,000 שקל, זה כלום, זה חצי מחיר מכל פסטיבל אחר, וזה נותן המון המון לחיים. אני רוצה רגע, תגיד לי ככה בחצי דקה, אני גבר ישראלי, פגשת אותי במעלית, מה שנקרא נאום מעלית, תגיד לי, למה לבוא לפסטיבל הזה? אני שואל אותך, מה זה עמותת גבר, למה אני צריך לבוא לפסטיבל הזה, מה אני אקבל? תגיד לי את זה ככה, בכמה משפטים. אז מגיע לך, קודם כל מגיע לך להיות בחברה טובה, בחברה שיראו אותך בעיניים טובות, כמו שאתה, בלי באמת בצל שאברי מקודם אמר, שיקבלו אותך איך שאתה, וזה כל כך מיוחד, רק זה שאתה תגיע ויקבלו אותך איך שאתה, ונוסף לזה, איזה כיף זה באמת ללמוד משהו חדש, ועוד משהו חדש, ולפגוש אולי איזה גבר להכיר איזה מישהו שאולי באמת תוכל להיות חבר שלו, בגלל שאני יודע בחיים הבוגרים שלי למצוא איזה חבר טוב זה מאוד מאוד קשה. אז גם זה מקום למצוא באמת אנשים כמוני, ויש לי היום הרבה חברים שהכרתי אותם בפסטיבלים של דרך גבר. אנשים מקסימים פשוט באים, נהדרים. מהמם, לי עשית חשק. אני אגיד לך שאני כל פסטיבל נהנה, אני הייתי בעשרות, כן? כי אני גם חלק, גם ותיק וגם הייתי חלק מההפקות, וכמו שאמרתי גם הייתי פעם יושב ראש, ואני עדיין מגיע, אני נהנה, אני פוגש חברים כל הזמן, עוד חברים חדשים, יש לי עשרות חברים, משיבה חברים טובים, איכותיים, אנשים עם לב, מחוברים ללב, לאמת שלהם, וזה כיף להיות בחברה כזאת, מעבר לזה יש את המוזיקה ויש את הסדנאות על זוגיות, על מיניות, על מדיטציות, על כל מיני דברים, אפילו יש לנו איזה עכשיו לאחרונה גם מחלקה חדשה שנקראת שיוויתי, שזה חבר'ה שהם שומרי מסורת, שלפני כן היה קשה, זה שישי שבת, חמישי שישי שבת, איך מגיעים, אז עכשיו יש חבר'ה שממש דואגים לכל החבר'ה הדתיים, עושים להם פלטה, יש תפילות, הם כזה בצד, וזה רק מראה על החיבור שאפשר גם חילונים ודתיים, זה לא מפריע לזה ליהנות מהמוזיקה עם המדורה שלו, וזה לא מפריע לזה לעשות את התפילת שחרית שלו ואת הקבלת שבת שלו, וזה ממש כיף לראות את האחוות אחים, אחוות גברים, אחוות עם ישראל, זה ממש נעים, ממליץ לכולם באמת לבוא לפחות פעם אחת, מי שבא, תיזהרו, זה ממכר. ואני רוצה לשאול אותך כמה שאלות אישיות ברשותך, יש לנו עוד בערך 5 דקות, מה בעצם למדת על עצמך באירועים האלה? אתה כבר כמה שנים והפכת להיות יושב ראש, מה למדת על עצמך מבחינת הגבר שאתה והבן אדם שאתה?
אני חושב שהדבר הכי חזק זה שהכל אפשרי. שהכל אפשרי, ו, אה, וביחד, ביחד אין עלינו. שאנחנו ביחד, עוד יותר אפשרי, כאילו, באמת. כאילו, זה הדבר הכי חזק, כאילו, בשבילי. ובאמת להיות ב, להיות גאה במקום שאני נמצא בו. כן. כשאתה אומר את המילה ביחד, אני שומע את המילה ביחד, זה ביחד לא רק פיזית במקום מסוים, זה ביחד, כמו שאמרת, עם עיניים טובות, עם מטרה משותפת, עם חיבור, עם רצון להתגבר על קונפליקטים, כי אנחנו לא חייבים להסכים. אנשים מגיעים אלינו, כמו שאמרתי, חילונים, דתיים, כן? הרוב חילונים, אבל יש גם מעט דתיים. כמובן, פוליטיקה לא מעניין, אתה יכול להיות שמאל ימין, מה שאתה רוצה. הגיעו אלינו אפילו מיעוטים, אז הביחד הזה הוא כזה חשוב, הוא דוגמה למה שהיינו רוצים לראות בארץ שלנו. אז תודה על זה. אה, איזה גבר מעורר בך השראה? אה, אני חושב שזה אני. כאילו, אחי, אני תשובה בעשר מעולה. שנים האחרונות עשיתי כזה שינוי ענק בחיים שלי, שבחיים לא דמיינתי שזה בכלל אפשרי, ואני סופר גאה בעצמי. יס, מגיע לך, מגיע לך. ואם היית יכול היום, אתה יודע, שאלות כאלה קצת שמזמינות עומק, אם היית היום יכול לכתוב מכתב לאילן בן 30, אני מכיר קצת את ההיסטוריה שלך, היית נזיר, היית כל מיני דברים, היית... אבל אם היית יכול לכתוב עכשיו לגבר הצעיר הזה בן 30, אילן, מכתב, שתף אותנו מה היית כותב לו. הייתי אומר, וואו, אתה לא יודע מה מצפה לך, איזה מדהים הולך להיות, וואו, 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 אתה לא מאמין, שווה את הכל. יפה, אז אתה באופן אישי מבסוט מהחיים שלך, זה ממש כיף לראות את זה. ו... ומה החלום שלך בעצם לעמותה הזאת? מה היית רוצה שיקרה עם עמותת דרך גבר, ובכלל עם ההתפתחות של גברים במדינה? אז מה קודם החלום כל, שלך? אני חייב לציין שאני לא לבד, יש גם הנהלה וועד, ואנחנו עובדים ביחד, שאני חלק ממנו ובאמת גם. החלום שלי זה שיקרה בכל המדינה מה שקורה אצלנו, שבאמת נראה אחד את השני ונאהב אחד את השני, איך שאנחנו, בלי לשנות, איך שאנחנו, אנחנו הכי טובים. ממש, ואני רוצה להגיד, אני רוצה להחמיא לך רגע, אתה המנהיג של העמותה כרגע בזמן הנתון, ואני רואה כמה ההשפעה שלך משפיעה על הביחד. יש את אורי, שהוא המזכיר, ויש את גיא, שהוא הגזבר, ואני רואה את העבודה שלכם המשותפת ביחד, איזה הרמוניה ואיזה כיף, ויש את חברי הוועד, ויש את ועדת הביקורת שאני חלק ממנה, ואנחנו, כיף לנו לבוא ביחד, להיפגש, לקדם דברים, לעשות דברים, לפתור בעיות וקונפליקטים, כי זה חלק מהחיים, אז זה ממש, ממש נעים לראות את זה, ואני חושב שיש לך חלק מהותי בזה, אז תודה על זה. אז איך אנשים יכולים להצטרף לעמותה? ממש בקצרה, כי אנחנו לקראת סיום. אנשים יכולים להצטרף פשוט על ידי זה שהם יבואו לפסטיבל שלנו, ואם מישהו רוצה לתמוך מבחינה כספית, יכול להיכנס לאתר שלנו דרך גבר, ולתמוך בנו. ו... אמן. ואנחנו באמת רוצים שיהיו הרבה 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 גברים שיותר טוב להם בארץ. מעולה, אז תחפשו דרך גבר באינטרנט. אז דיברנו על גבריות חדשה, על מה באמת חסר לגברים בארץ, דיברנו על פסטיבל שיבה, על דרך גבר, דיברנו על תרומות, דיברנו על מילואימניקים, על דמעות, ואני רוצה להגיד לכולם, אם משהו מזה נגע בכם, בואו, אל תישארו לבד, בואו תצטרפו אלינו לעמותה, לפסטיבל, לאירועים הטובים שלנו, ותהיו חלק, אפילו גם חלק מההפקה. תודה רבה לכולם. תודה, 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 אברי. תודה רבה אילן, תודה רבה לפרויקט של סטורי 555, שמאפשר לנו להביא את עצמנו, לחשוף את עצמנו, את העשייה שלנו. תודה רבה ליעל, שמובילה את הפרויקט הזה. אז הוקצב לנו חצי שעה, אנחנו נסיים, ממש תודה.
וגברים מוזמנים להגיע, להכיר, תחליטו אחרי זה אם אתם רוצים להמשיך, ליהנות, ללכת איתנו דרך.